בריאות. טוב, אז אנחנו נמצאים פה בים המלח, וכמו שאתם רואים את הנוף המקסים הזה. תאריך היום זה דלת במה? דלת בייר. דלת בייר תף שין עין א', נתנו את הטייל בים המלח. זה אומרים שלפי הכיוונה כל האזור הזה הפוך להיות שוקק חיים, כמו שהיה לפני שקדוש ברוך הוא הפך את סדום. יהיה פה הרבה דגים, זה בקרוב, הרבה צמחייה. קרוב.